עכשיו חזרתי מהעבודה, הגיעה לי חבילה שאספתי בבוקר מסוס BMX, ובה הגיע חלק אחד, ואותו אני שומר בסוד, כי זה הולך להיות לבניית חלקים. אני אחשוף שכל החלקים האחרים שהגיעו לאופניים שהזמנתי, אז תהיה כזה סרטון של בניית חלקים. והזמנתי מגני שוק לחלק הזה של הרגל, בלי הברך. אני רוצה שזה ייתן לי ביטחון לעשות קרנקפליפ שאני אוכל לתפוס כל פעם, ובכללי זה פשוט טוב שיש הגנה שרוכבים וזה מעלה את הביטחון. יש לי בכלי את המגנים של ה-661 שזה גם על הברך וגם על השוק. אני פשוט אוהב את אלה כי הם יותר צמודים לגוף ובעצם יותר נוחים. ה-661 כל הזמן מגושמים כאלה גדולים, לא נוח לשים אותם מתחת למכנס והם כל הזמן מחזיקים. אז הזמנתי מגנים של פיוז, נראה לכם אותם ואז אחר כך אני אשים אותם עליי. הם באים, יש פה את הסקוטשים בצד הזה וממש כאילו הם נצמדים לרגל הזה כמו כזה גרב פשוט. אוקיי, אז ככה המגנים נראים, זה המגן קרסול ומכאן עד לכאן זה המגן. אז הוא מגן על כל הקטע הזה שזה איפה שבדרך כלל מקבלים שינרים מהפדלים. ממש לא כיף וזה ממש כואב לקבל את השינרים האלה. בקיצור, לא צילמתי מאז הסרטון האחרון. בפעם האחרונה שרחבתי בשביל הסרטון זה היום חמישי, היום אנחנו ביום שני. אני בעצם מתכוון לצאת לקובייה הזאת לנסות שוב את המנוע 180. קר בחוץ, רצח, ירד גשם. מיני על יום שישי עד היום וירד גשם כל היום היום, אבל עכשיו הערב אז יש תפוגה ומחר שוב ירד גשם, אז היום זה הזדמנות שלי לצלם. בקיצור, השבוע הזה מבולגן לגמרי, ירד גשם, לא הצלחתי להיקב מתחילת השבוע שזה מבאס, למרות שעברו רק יומיים מאז שהשבוע התחיל. אנחנו עכשיו נצא לשם, זה ייתן לי גם ביטחון לעשות קרנקפליפ, אז אולי אני אעשה כמה דברים שם, ויאללה בוא נראה מה אפשר לעשות. אני מקווה שייצא המשך סרטון טוב. כל זה רק מהתרגיל הזה, אכלתי אותו רק פעמיים היום. יאללה הביתה.